מטפלים כמה באופן... ילדי אומנה יש בישראל? הם לא יודעים. קפצת לאומנה זה עניין אחר. קפצת לאומנה זו סוגיה אחרת. הם לא יודעים כמה ילדים הוצאו מהבית. אני בשנת 2007 ביקשתי מחברת הכנסת שלי יחימוביץ' להגיש שאילתה לשר הרווחה, אז היה בוז'י הרצוג בכנסת, אפשר לראות את זה, לקרוא את זה בדברי ימי הכנסת. הוא עלה על דוכן הכנסת והציג נתונים לפי יישובים, וכעבור זמן כאשר אני טענתי שהנתונים לא נכונים, באה הכחשה מצד הדובר, זה נמצא באתר של שלי יחימוביץ', אפשר לראות את זה, והדובר אמר, איננו יודעים כמה ילדים הוצאו מהבית, אין לנו נתונים, אנחנו לא יודעים איך שר הרווחה הטעה את חברת הכנסת יחימוביץ' מעל בימת הכנסת. עד היום הם לא יודעים כמה ילדים הוצאו מהבית, למרות שזה עניין תקציבי וניתן לחשב בקלות. בנתונים שאנחנו עושים, אנחנו יכולים להגיד על מה מדווחים עובדים סוציאליים לחוק הנוער. אנחנו מטייבים כל הזמן את המערכת, אכן יש בעיה באיסוף נתונים, אבל אנחנו נמצאים היום, אני מקווה, במצב הרבה יותר מדויק בעניין הזה, ויש לנו עוד עבודה בנושא. אנחנו בסביבות... אני לא מאמינה, שאלתי שאלה הכי תמימה ואלמנטרית. אני עונה לך, אני עונה לך. אני פשוט בעורך דין הקר בלם, כמו שאומרים בימים אלה. מה זאת אומרת? אוספים נתונים?